שלום, אני עידו חברוני, מרצה במרכז האקדמי שלם ועמית מחקר במכון הרטמן. שיהיה לנו חג שמח. הסיפור על רבי שמעון בר יוחאי במערה הוא סיפור מאוד מוכר. רבי שמעון בר יוחאי נמלט מהשלטונות הרומאים, שכמובן לא מרשים ללמוד תורה, מתחבא שם במשך 13 שנים, וכשהוא יוצא הוא עושה כל מיני פעילויות, חלקן פעילויות ניסיות, והסיפור הזה בעצם הוא סיפור מוכר. רבי שמעון בר יוחאי, דמות מאוד מפורסמת, בורח מהשלטון הרומאי שלא מרשה ללמוד תורה ולקיים את חלק מהמצוות, מתחבא במערה במשך 13 שנים. כשהוא יוצא, הוא בעצם יוצא הרשב"י שאנחנו מכירים, מי שלאט לאט דמותו הולכת וגדלה כאדם קדוש, כמיסטיקן, כמחבר של הזוהר. העניין הוא שהחלק הפחות מוכר של הסיפור הזה, כפי שהוא מופיע במקורות המוקדמים שלנו, עוסק דווקא בבן שלו, רבי אלעזר. וכמו שנראה, בעצם הוא עוסק בשאלות של בן ואב, או יותר בשאלות חינוכיות של איך מעבירים את המסורת מאב לבן, או כמובן מאמא לבת, בעיקר בתקופה שיש לחץ, או ישנה בעצם תרבות שלטת שהיא תרבות זרה לתרבות שאנחנו רוצים להעביר לילדים שלנו. ובמצב הזה בעצם אלה השאלות המרכזיות שהסיפור הזה ישאל. במובן הזה כמובן הוא מציע משהו קצת, כפי שנראה, יותר ריאלי ומעיד על הבנה עמוקה של מציאות, כי מה קורה למישהו בן של אבא אידיאולוג כל כך גדול? מה יוצא, מה קורה לילדים שההורים שלהם כל כך עסוקים בתיקון עולם, אבל הרבה מאוד פעמים אין להם זמן להיות בבית. המקור שנקרא פה יחד היום ונלמד אותו, הוא פסיקתא דרב כהנא, זה מדרש ארץ ישראלי מוקדם יחסית, בערך המאה החמישית לספירה, והמחזור הסיפורים על רבי שמעון בר יוחאי ועל הבן שלו רבי אלעזר, משובץ שם במסגרת של קובץ של דרשות גדול יותר, שבעצם עוסק בכלל ביציאת מצרים. אז כדי להבין את הסיפורים על רבי אלעזר, אנחנו ניגע לרגע בהקשר, נקרא קטע מאוד קצר מההקשר, ואז נוכל דרכו בעצם לגשת אל הסיפור שלנו. אז הנה לנו ציטוט קצר מתוך ההקשר, והוא אומר ככה: היו אומות העולם מונים לישראל, מונים הכוונה מקנטרים, מציקים, ואומרים להם שהם בניהם של מצרים. בנפשותיהם של ישראל היו שולטים, לא כל שכן בנשותיהן. אמר רבי הושעיה, באותה שעה קרא הקדוש ברוך הוא למלאך שהוא ממונה על ההיריון, אמר לו, לך וצייר לי צורת הוולד בדמות אבותם, ששם עלו שבטים שבטיה עדות לישראל, שהן בניהם של אבותיהם. כן? יש עדות לכך שהבנים שנולדו בשעבוד מצרים הם בניהם של אבותיהם, מפני שהמלאך הממונה על ההיריון דאג שהם יראו כמו אבותיהם. ורב הונא בשם בר כפר אומר, בזכות 4 דברים נגאלו ישראל ממצרים, שלא שינו את שמם, שלא שינו את לשונם, שלא היה בהם לשון הרע, שלא היה בהן פרוץ עריה. הרביעייה הזאת היא רביעייה יחסית מוכרת, והמיקוד שלה, אם אנחנו מנסים לנסח את זה במושגים יותר שלנו, היא בעצם מבטאת את כל החרדות של מי שנמצא תחת שלטון זר, בין אם השלטון הזה הוא שלטון שמציק ועוין, ובין אם השלטון הזה הוא חיובי. כי הבעיה היא בעצם בעיה של שמירה על זהות. כשנמצאים תחת שלטון זר, יש פחד כמובן מהתקרבות לשלטונות שתפגע בזהות שלנו. הפגיעה יכולה להיות פיזית, כמו שאנחנו רואים כאן, כן? המצרים שולטים באופן פיזי ביהודים, ולכן אולי עשויים לפגוע בנשים. חשש חמור מאוד הוא כמובן לשון הרע, הכוונה היא שיתוף פעולה, כן, הלשנות, אנשים מתוך העם הנכבש עשויים לשתף פעולה עם השלטונות ולהסגיר בעצם אנשים משלהם. והפחד כמובן הגדול עוד יותר הוא הפחד התרבותי, או מה שאנחנו מכנים אותו אסימילציה, כן, התאמעות. יש לנו פחד, וזה כן, שלא שינו את שמם, שלא שינו את שפתם, וגם לגבי הבנים, הפחד הפיזי הוא
הוא הפחות חשוב, שוב, זה יותר ברור שם בהקשר של הדרשה, בעיקר הפחד הוא הפחד התרבותי, הפחד הרוחני. האם הבנים, ושוב, בנים פה כולל גם בנות, האם הם ימשיכו את דרכי האבות? הדרשה הזאת אומנם עוסקת בשעבוד מצרים, אבל ברור לנו שבעצם מי שדורש אותה ומי שלומד כאן את יציאת מצרים, הם אנשים שחיים בגלות אחרת, בעצם בתחילתה של הגלות הגדולה שהסתיימה רק עם הקמת מדינת ישראל, וכדרכם של חז"ל הם קוראים את הטקסט הקדום, את הסיפורים המקראיים, לאור התקופה שלהם וכמענה לשאלות ולדברים שמטרידים אותם. ולכן ברור שוב לאורך כל הדרך שהם מוטרדים מהתקופה שבה הם חיים, והם שואלים בדיוק את השאלה הזאת, איך ומהי הדרך הנכונה להבטיח, או לפחות לנסות בצורה הטובה ביותר, שהילדים ימשיכו את הדרכים שלנו. הסיפור של רשב"י ורבי אלעזר, ושוב זה החלק הידוע, כמובן מתרחש בתקופה שמכונה על ידי חז"ל תקופת השמד, שנחשבת לאחת התקופות החשוכות ביותר בתקופתם. השלטון הרומי לוחץ מאוד, איסורים מאוד גדולים על קיום מצוות ועל לימוד תורה, וזה ככל הנראה מה שמביא אותם למערה. אז בואו נתחיל לקרוא את הסיפור, אנחנו נקרא אותו ברצף, אלה רצף של סיפורים שנותנים לנו ממש מעין תיאור ביוגרפי של חייו של רבי אלעזר, ואחר כך נחזור ונקרא סיפור סיפור וננסה יחד להבין אותם. רבי שמעון בן יוחאי ורבי אלעזר בנו התחבאו במערה 13 שנים. הסיפור ברובו מופיע בארמית, הוא כאן לפניכם בתרגום שלי לעברית. אכלו חרובים של תרומה עד שאלה גופן חלודות חלודות. לסוף 13 שנים יצא רבי שמעון בן יוחאי וישב על פתח המערה, וראה אדם אחד פורס מצודה לצוד ציפורים. פרס אותה פעם ראשונה ושמע בת קול אומרת דימוס, והציפור ניצלה. פרס אותה פעם שנייה ושמע בת קול אומרת ספקולה, והציפור נתפסה. המונחים הם מונחים משפטיים בלטינית, רומאים, אנחנו בעצם רואים פה דימוי של בית הדין הרומאי, אבל הוא נעשה על ידי היבט אלוהים מסוים, כן? ורשב"י שמסוגל להאזין בעצם שומע את משפטן של הציפורים, ומבין שיש מי שמכריע האם הציפור יצאה לדימוס, הכוונה יצאה לחופשי, או שהספקולה דהיינו היא התחייבה, יצאה חייבת בדין, ולכן נגזר עליה להתאפס במלכודת. אמר רשב"י, אפילו ציפור מבעלדי שמעיה לא תאבד ואנחנו יושבים כאן. מבין רשב"י בעצם זו המסקנה שהוא מסיק, שהפעולה האנושית או שבעלי החיים היא תלויה בעצם בגזר הדין האלוהי, ולכן הוא מבין שלהתחבא זה לא הפתרון לבעיה שלו, ולכן כאשר שמע שהעניינים נרגעו, אמר נרד ונתרפא במרחץ של טבריה. אני מזכיר לכם, יש פה תיאור שהבשר שלהן, הגוף של רבי אלעזר ורבי שמעון, העלה חלודות חלודות, זאת אומרת יש פגיעה חמורה באור שלהם, ולכן הם הולכים לבית המרחץ כדי לנסות להתרפא ממנו. בהמשך הסיפור די ברור שהצלקות על הגוף נותרו לכל החיים. אמרו צריכים אנו להחזיק טובה כדרך שהיו אבותינו עושים, שהיו עושים איטליזין ומוכרים בזול, ועשה איטליס ומכר בזול. אמרו צריכים אנו לטהר את טבריה. אז זו בעצם פתיחת הסיפור המפורסם על האב, זה ממשיך עוד קצת עם הפעולות שהוא עושה למען העיר, הוא גם פוגע במי שמתנגד לו, אבל בעצם מפר את האחדות היהודית. מה שקל מאוד לראות פה, שרשב"י אחרי 13 שנים לא מביא תורה לעם ולא חולק סתרי תורה, ואם נסתכל רגע על התיאור של השהייה במערה, ואני אומר שוב, זה התיאור הקדום ביותר שלו, לא נראה שלמדו תורה במערה הזו. כפי שנראה בהמשך, רבי אלעזר לא יודע תורה, וזה די סביר, זאת אומרת, הוא כנראה צעיר מאוד בשלב הזה, כי נפגוש אותו בהמשך אחרי האירוע הזה עדיין יחסית כנער, אז הוא כנראה בגיל מאוד צעיר הגיע למערה, וכל מה שעושים שם זה אוכלים חרובים, ואין כאן את הנס של מעיין ושל אילן שצמח להם, ואין פה לימוד תורה ותפילה, כמו שמתואר בגרסה המוכרת יותר, שהיא פשוט הגרסה של התלמוד הבבלי, שהיא מאוחרת יותר. הם עסוקים בהישרדות. הם עסוקים בבריחה של 13 שנים, מתחבאים דחוקים מאוד במערות, הבגדים שלהם כנראה מתבלים לחלוטין, הגוף נפגע, התזונה גרועה, חרובים הם כמובן קופסאות השימורים של פעם, זה פרי שמשתמר היטב, וכשהם יוצאים
משנות המערה, הדאגה של רשב"י היא לא להביא תורה, אלא היא דאגה לעזור לאנשים לחיות תחת שלטון כובש. הוא עושה איטליזין, איטליזין זה מקור המילה איטליז שלנו היום, אבל הכוונה רחבה יותר, זה לא רק מקום שמוכרים בו בשר, זה בעצם שוק שמוכר במחירים זולים, אם תרצו, רשב"י ייסד את רמי לוי. והדבר השני שהוא עושה הוא מטהר את טבריה, כן, הוא פה הפעם מפעיל איזושהי יכולת דתית, כן, כדי לעשות איטליז ודאי שלא צריך הכשרה תורנית. אחרי זה הוא מתאר את טבריה, כאן הוא צריך את ההכשרה התורנית שלו, אבל הפעולה עצמה נעשית לטובת האנשים, היא נעשית לטובת בעיקר כהנים, שמקום שיש בו חשש לקבורה, הם לא יכולים לעבור דרכו. ואמרתי, הסיפור ממשיך עוד קצת, אבל אנחנו רוצים לעבור לרבי אלעזר. וכאן אנחנו פוגשים אותו באירוע הבא, הוא כנראה איש צעיר והוא בבית. רבי אלעזר ברבי שמעון עלו חמרים לעירו, ביקשו לסחור. עברו וראו אותו יושב לפני התנור, אמו נשאה לחם והוא אוכל, אמו נשאה והוא אוכל, עד שאכל את כל עצבת הלחם. כן, המילה פה בארמית היא עצבה, משתמשים בה גם היום, כן, עצבה היא קבוצה של דברים שבאו ביחד מאותו מקור, ואחרי זה בדרך כלל חולקו לקבוצות שונות. זאת אומרת, כל הבצק שנועד לסעודות כל היום, אני מניח, הנער הזה אכל את כולו. אמרו, וי, נחש רע שרוי במעיו של זה, כן, תגובה די סבירה. שמע את דבריהם, מעשה להם, נשא את חמוריהם והעלה אותם לראש הגג. הלכו ואמרו לאביו, אמר להם, בשם המילה רעה השמעתם לו. אמרו, ראינו אותו יושב לפני התנור, אמו נשאה והוא אוכל, עד שאכל את כל עצבת הלחם, ואמרנו וי, שנחש רע שרוי במעיו של זה. אמר להם, בשם המשלכם הוא אוכל, מי שברא אותו ברא לו מזונו. אף על גב, כן, לכו ואמרו לו משמי, והוא מוריד אותם לכם. הלכו ואמרו לו. והנס האחרון היה קשה מן הראשון. כשהעלה אותם היה מעלה אחד אחד, וכשהוריד אותם היה מוריד שניים שניים. אז רק בקצרה, הנער הוא נער בריון וזללן, ועושה צדק לעצמו, הוא שומע בכל אבא. אבל האבא גם, כמו שאתם שמים לב, נהדר. יש קשר מסוים, אבל הקשר קורה באופן עקיף. אבא לא נמצא במקום הזה, וכך נראה לא ממש טורח לחנך או ללמד. ההמשך של הסיפור הזה זו המערכה הראשונה שלנו בחיי רבי אלעזר, היא שרבי אלעזר ורבי שמעון התמנה ארחן לפרין. המילה היא שיבוש כלשהו של מילה לטינית, מה שברור ומוסכם על דעת כל החוקרים שמדובר במשרה שלטונית מטעם השלטון הרומי, וכמו שרואים גם בפירוט בהמשך, היא משרה שבעצם תחת אחריותו היא לכידת מבוקשים. מבוקשים הכוונה יהודים שיצא להם גזר דין מוות על ידי המלכות הרומאית, זה יכול להיות גם על גניבה פשוטה, אולי אפילו על מצוות, כי היה דין מוות על מצוות, אנחנו לא יודעים אם זה היה בתחום אחריותו, אבל מדובר על בן של רשב"י שנמלט מהשלטון הרומאי, והופך להיות נושא משרה רשמית רומאית, אבל לא סתם משרה רשמית, אלא כזאת שפוגעת ביהודים. אז הוא היה הורג אנשים שהיו חייבים מיתה, והיה רבי יהושע בן קורחה, קורא לו חומץ בן יין. רבי יהושע בן קורחה הוא בן של הדור של אבא שלו, כנראה שאבא כבר לא נמצא, והוא אומר לו, אתה חומץ בן יין, כן, אתה יין שהתקלקל, המוצא שלך הוא מיין, דבר משובח, אבל אתה החמצת, ואין גם תקנה, כי מרגע שיין הופך להיות חומץ, אין מה לעשות איתו. אמר לו רבי אלעזר, למי אתה קורא חומץ בן יין? לא קוצים כסוכים כיסחתי? לא אנשים שהיו חייבים מיתה הרגתי? אמר לו רבי יהושע, היה לך לברוח לסוף העולם, ולהניח בעל הגינה שיקוץ את קוציו. בעל הגינה הוא כמובן האל. זו הייתה מערכה ראשונה. במערכה שנייה, רבי אלעזר הולך לבקר אצל החם שלו, מסתבר שהוא כבר אדם נשוי, והוא הולך לבקר את רבי שמעון בן יוסי, שהוא חמיב. רבי אלעזר ברבי שמעון הלך אצל רבי שמעון בר יוסי בר לקוניה, חמיב, שחט לו שור אחד, כן, החם לכבוד בואו, אפה לו עצבה אחת של לחם, ופתח לו כד אחד של יין, והיה מוזג לו והוא שותה, מוזג לו והוא שותה. גם כאן, כמו שראינו עם הלחם, האמא מוציאה והוא אוכל, מוציאה והוא אוכל, זאת אומרת אין גבול לאכילה, כאן אין גבול לשתיית היין. אמר לו, כן, החם שרוצה קצת להגן על מצבורי היין שלו, אפשר ששמעת מאביך כמה הוא שיעורו של כוס? אמר לו, כן, עונה לו רבי אלעזר, כמות שהוא אחת, כן, כוס רגילה זה אחת, בצונן 2, בחמין 3. אז נותן לו את התשובה, כן, ההלכתית,
בשם אביו, אבל ממשיך. אבל לא שיראו חכמים לא בחוסך שהוא קטן, ולא ביינך שהוא יפה, ולא בחרסי שהיא רחבה. ולכן הכללים שרצית לשמוע מאבא שלי לא תקפים למצב הזה. אני מניח שמחסן היין של החם יסתיים. אנחנו בתמונה השנייה של המערכה השנייה, אנחנו עדיין בבית החם, אבל הפעם, במקום שהחם ישאל שאלות את אלעזר, אלעזר שואל את החם שלו שאלות. רבי אלעזר ברבי שמעון שאל את רבי שמעון ברבי יוסי בר לקוניה חמיב, אמר לו, מהו זה שכתוב סמלתך לא בלת מעליך? אנחנו נמצאים כאן בדברים ח', תיאורי ההולכה של העם במדבר, האלוהים מענה, מנסה את העם, אבל גם דואג לו למזון, כן, למן ולמשקה, וגם הסמלה שלו, הבגדים, לא בלים. מי שרוצה, שמתי את הקטע השלם בסוף דף המקורות. שמא כלי הריגה היו מהלכים עם ישראל במדבר? שואל רבי אלעזר, הוא לא מבין את זה. זאת אומרת, מה זה סמלתך לא בלתה מעליך? 40 שנה של נדודים. היה להם כלי הריגה, זאת אומרת, היה להם דרך לחדש את הבגדים. אמר לו, ענה לו החם, כן רבי יוסי, ענני כבוד היו מעטפין אותה. ולא היו בלים? אמר לו, סמלתך לא בלתה מעליך. ולא היו גדלים, זאת אומרת, היו שם בטח ילדים שנולדו וגדלו, מה עם הבגד? אמר לו, חילזון הזה, כל מה שהוא גדל, נרתיקו גדל איתו, כן? הקונחייה של החילזון גדלה איתו, ככה הבגדים גדלו עם הילדים שיצאו ממצרים. ולא היו צריכים תכבוסת. אמר לו, ענני כבוד היו מגהצין אותן, ואל תטמע, המינטון הזה אין מגהצים אותו, אלא באור. כן, הוא מציע לו איזה בד בין התקופה, שהגיהוץ שלו הוא דווקא בחום, האמת שגם היום אנחנו מגהצים בחום. ולא היה ריחן קשה מריח הזיעה, אמר לו, מתקלקלין היו בדשאי הבאר, וריח סלמותייך כריח לבנון. כן, סלמותייך, הסמלות שלא בלו, גם הריחו היטב על סמך המזמור בשיר השירים. וזה סופה של המערכה השנייה. מערכה שלישית. רבי אלעזר ברבי שמעון התמנה אנגר בטיס מנפק תבואה. התפקיד הזה עוד פחות קל להסביר או לזהות בדיוק מהו, אבל שוב ברור שמדובר על משרה רומאית, אולי לא כל כך מסוכנת כמו הקודמת, זה תלוי מה היא בדיוק, כי המילה אנגר היא כנראה גזורה מאנגריה, אנגריה זה המס המקובל בעולם הרומאי, מס לשלטונות, וכנראה שהוא גובה מס, ואז מדובר עדיין על אדם שמדכא בעצם את היהודים, אבל גם מנפק תבואה וגם תכף נראה את התפקוד, לא מעידים בוודאות על זה שמדובר במושג הזה. לא ברור המושג, ברור שהוא עדיין לא הולך בדרכי אבותיו. זאת אומרת, ברור שהוא לא יושב ולומד תורה, הוא עוסק באיזשהו מקצוע שיש לו כינוי לטיני, ולכן מן הסתם קשור לשלטונות הרומאים. פעם אחת בא אליהו זכור לטוב אצלו בדמות צב אחד. אמר לו, התקן לי בהמה. זאת אומרת, הוא כנראה אחראי על איזה מצבור של בהמות, הוא אחראי על תחנת מוניות, והוא אומר לו, תשיג לי בבקשה רכב להובלה. אמר לו רבי אלעזר, ומה יש אצלך לטעון? אמר לו אליהו, שנראה כמו אדם זקן, השק השחוק הזה שלי וגלימתי הזו, והרכב אותי, זה כל מה שאני צריך, זה שק קטן, גלימה ואני. אמר רבי אלעזר, כן, לחברים בתחנת מוניות, רואים אתם את הסבא הזה? אני מטעין אותו על גבי ומוביל אותו לסוף העולם, והוא אומר לי, התקן לי בהמה. מה עשה? הרכיב אותו. והיה מעלה אותו הרים, ומוריד אותו עמקים, מעביר אותו שדות קוצים ושדות דרדרים. כן, הוא באמת לוקח אותו על הכתפיים, והופך להיות בעצם חמורו של אליהו, מוליך אותו ממקום למקום, כדי להוכיח שהוא באמת מסוגל לקחת אותו עד סוף העולם. לבסוף התחיל אליהו, מכביד עצמו עליו. אמר לו רבי אלעזר, סבא, סבא, הקל עצמך, ואם לאו אני משליך אותך. אמר לו אליהו, ורוצה אתה לנוח קצת? אמר לו, כן. מה עשה אליהו? העלה אותו לשדה אחד, והושיבו תחת אילן אחד, ונתן לו, ואכל ושתה. וכיוון שאכל ושתה, אמר לו, למה לך כל הטירוף הזה? לא עדיף לך לאחוז באומנות אבותיך? אמר לו רבי אלעזר, ויכול אתה ללמד אותי? אמר לו, כן. ויש אומרים 13 שנים היה אליהו זכור לטוב מלמד אותו עד שהשלים את הספרה, וכיוון שהשלים ספרה, אמרו אפילו גלימה לא היה יכול לטעון. כן, הגלימה שבאה בעסקת חבילה עם השק השחוק והזקן, שהוא היה יכול לקחת את כולם על הגב, אפילו את הגלימה עצמה הוא עכשיו לא יכול לטעון, בגלל ההשקעה של האנרגיה בלימוד תורה, זו בעצם המערכה השלישית שעוסקת בהתפתחותו, כן, בחינוכו של רבי אלעזר, איך הוא התחיל
קודם כל נרדף, אחר כך נער זללן, אחר כך איש צעיר נשוי, שעדיין זולל ומתחצף, אבל יש לו איזושהי סקרנות לתורה, עד שהוא הגיע למצב שהוא הפך להיות רבי אלעזר, כן, הבן הראוי לאביו. ואיך אנחנו יודעים שהוא ראוי לאביו? נקרא יחסית בזריזות את המשך הסיפור. רבי אלעזר ברבי שמעון גסס, כן, דילגנו, הסיפור לא מתאר לנו את קורות חייו מאז שהוא סיים ללמוד את הספרה, כן, עשה את הצעד הראשון. הספרה הוא מדרש תנאי על ספר ויקרא. ספר ויקרא נחשב לתחילת הלימוד של אנשים צעירים, זה מה שמעיד על כך שהוא פשוט מתחיל מאפס, או לא מאפס, אמרנו, תורה הוא קצת מכיר כי הוא שואל שאלות על התורה, אבל הוא מתחיל יחסית מהבסיס וכנראה מתקדם משם והלאה, ואנחנו ישר קופצים לסוף חייו. הוא גסס והתגלתה זרועו וראה לאשתו שהיא צוחקת ובוכה. עכשיו היא רואה כנראה את סימני הצלקות, את אותן חלודות, כן, שהותירו שנות המערה בגוף. אמר לה חייך שאני יודע למה צחקת ולמה בכית. צחקת שאמרת מה טוב חלקי בעולם הזה, מה טוב שנדבקתי באותו גוף צדיק, ובכית שאמרת וי שהגוף הזה הולך לרימה, וכן הוא אני אמות. ברם רימה חס ושלום לא תשלוט בי, אלא תולעת אחת עתידה שתנקר אחורי אוזני, מפני שפעם אחת נכנסתי לבית הכנסת ושמעתי קול של איש אחד מחרף, והיה לי ספק אם לעשות בו דין ולא עשיתי. כיוון שמת הונח בגוש חלב, כן, הגופה מונחת במערת קבורה בגוש חלב, והיה רבי שמעון בן יוחאי, האבא שמת מזמן, מתגלה על המרונים, איזושהי התגלות כזאת, אולי בחלום, ואומר להם, אותו עין ימין שהיה לי לא אזכה, שיקבר אצלי, כן, אני רוצה שהבן שלי, שהוא כמו העין הימנית שלי, אני רוצה שתביא אותו אליי, האבא כמובן קבור במירון. והיו המרונים, הולכים ומבקשים להביא אותו, והגוש חלבים יוצאים אחריהם במקלות ובחניתות. הם לא מוכנים לוותר על גופת האיש הקדוש, שמן הסתם מביאה ברכה לעיר שלהם, או לפחות כך הם מאמינים. פעם אחת בערב יום הכיפורים אמרו המרונים, זה הזמן שנביא אותו, עד שנהיה נקיים, כן, מהחובה שאבא שלו דורש מאיתנו. וכיוון שיצאו מחוץ לעיר, באו שני נחשים של אש והלכו לפניהם, אמרו המרונים, ראויה היא השעה שאנו מביאים אותו. וכיוון שהגיעו למערה, ניצבו להם שני נחשים של אש לצידה, אנחנו עדיין במערה בגוש חלב. אמרו מי ייכנס ויביא אותו, כן, מי יעז להיכנס לתוך מערת הקבורה הזאת ששומרים עליה נחשי אש. אמרה אשתו, אני אכנס ואביא אותו, שיש לי סימן בו, נכנסה, רצתה להביא אותו, ומצאה אותה תולעת שמנקרת אחורי אוזנו, כמו שבדיוק הוא אמר לה, רצה לזרוק אותה ושמעה בת קול שאמרה, הניחי לבעל החוב שיגבה חובו. הביאו אותו ונתנו אותו אצל אביו, אמרו מאותה שעה לא התגלה רבי שמעון בן יוחאי על המרונים. וזה הסיפור האחרון שסוגר לנו את כל העסק. רבי אלעזר בן רבי שמעון, אנחנו חוזרים בפלשבק אחורה, כשהיה נכנס לבית הוועד, היו פניו של רבי מקדירות, כן? רבי יהודה הנשיא, רבנו הגדול, היה נבוך או מתבייש או כועס כשרבי אלעזר היה נכנס, והיה אביו של רבי אומר לו, ראה זה ארי בן ארי, אבל אתה ארי בן שועל, כן? אתה והוא באותה רמה, אבל מה לעשות, אבא שלו היה גם אריה, אבל אתה מסכן בן של שועל. עכשיו חוזרים בעצם, כל זה היה הקדמה לזמן ההווה, כן, אחרי מותו של רבי אלעזר. כיוון שמת, שלח רבי הצעת נישואים לאשתו. שלחה ואמרה לו, כלי שנשתמש בו קודש, ישתמש בו חול. אמר לה, מה הוא עשה שאיני עושה כמוהו? אמרה לו, כשהיה לומד תורה כל צורכו, היה נשכב ואומר, כל איסוריהם של ישראל יבואו להם עליי, והם באים להם. וכשהגיע הזמן ללמוד תורה, היה אומר כל אחד ואחד מכם, יחזור למקומו, והם הולכים להם. אמר לרבי, גם אני עושה כך. קרא להם ובאו, כן, גם הוא מזמין את האיסורים, ביקש שילכו, ולא הלכו להם. ויש אומרים 13 שנים היה חושש בשיניו, כן, אלה האיסורים שהוא נתקע איתם 13 שנים, כי הוא לא יכול להגיד להם ללכת, שלחה ואמרה לו, שמעתי שמעלים בקודש ולא מורידים. אז יש פה סיום גם עם איזה פאנץ' ועקיצה מצידה של הראיה לרבי יהודה הנשיא. זה פחות שייך לנקודה שבה נרצה להתמקד היום, אבל זה סוגר לנו את הסיפור, וגם חושף בפנינו עוד חלק בעצם מחייו של רבי אלעזר הבוגר. אנחנו יודעים שהוא גם למד תורה, וגם לקח על עצמו את איסוריהם של ישראל. זאת אומרת, לקח אחריות קולקטיבית, יהיה אשר יהיה לקיחת איסורים כאלה שאתה יכול לשלוח אותם חזרה. לא בוודאות אנחנו יודעים מה זה, אבל ברור שהוא לוקח אחריות קולקטיבית. אז כפי שאמרתי, חייו הצעירים של רבי אלעזר הופיעו לפנינו בשלוש מערכות, נכון? מערכה ראשונה, כשהוא ממש איש צעיר עד שהוא מתמנה להיות ארכן ליפרין, כן, כנראה ראש פלוגת משטרה.
והסיפור, המערכה השנייה הייתה בבית החם, אמרנו יש בה שתי תמונות, כן, החלק שבו הוא נשאל שאלה ועונה קצת בחוצפה, החלק שבו הוא שואל שאלות ומקבל תשובות, והמערכה השלישית, המפגש עם אליהו. שלוש המערכות, אפשר לראות, בנויות בצורה מאוד דומה. תמיד רבי אלעזר מזוהה כבעל כוח פיזי יוצא דופן, כן, הוא מעלה את החמורים לראש הגג, הוא יכול לשתות יין בלי גבול, הוא נושא את אליהו. תמיד הוא זללן, הוא אוכל, בכל האירועים האלה הוא מתואר כאוכל. הוא בכל האירועים האלה מנהל דיאלוג עם איזושהי דמות סמכות, בין אם זה אביו ובין אם זה מין תחליף אב כזה, כן, רבי יהושע בן קורחה, חמיו, אליהו הנביא, היא תמיד קשורה איכשהו גם לאב. או במילים אחרות, בעצם בכל אחת מהסצנות האלה אנחנו רואים את רבי אלעזר וההתנהגות הבעייתית שלו, ואנחנו פוגשים דמות סמכות סלש אב שרוצה לחנך אותו, כן, אפילו אבא שלו מתקן אותו ואומר לו, תשמע, זה לא בסדר לעלות חמורים לגג, תיקח אותם חזרה, רבי יהושע בן קורחה ודאי מבקר אותו, החם מנסה קצת לתקן אותו ואחרי זה מלמד אותו, ואליהו כמובן שעושה לו איזשהו תרגיל, נדבר על זה עוד מעט, ומצליח בסוף לחנך אותו. אז די ברור שאנחנו עוסקים בדיוק בחששות שזיהינו מקודם, מדובר בבן לאב אידיאולוגי מאוד, אבא מוביל, אבא מנהיג, שכנראה שאפילו זמן להיות בבית אין לו, מכיוון שהוא צריך לשלוח את החמרים שידברו עם הבן שלו, הוא לא יכול לדבר איתו במפורש. הבן די פרוע, לא לומד תורה, בריון, קנאי מאוד לצדק שלו, מסדיר את הצדק שלו בכוחות עצמו ויש לו הרבה מאוד כוחות. הוא לא ממשיך בדרך של האב, ובעצם יש פה שלוש מערכות עם כמה ניסיונות לחנך אותו. והדרך של אליהו היא הדרך שמצליחה בסופו של דבר, ולכן ננסה בעצם לזהות את העמדות החינוכיות השונות, וננסה לזהות מה המספר חושב שהיא העמדה החינוכית שעשויה לעבוד, שוב, בסיטואציה הקשה שבה לבחור ללכת בדרכי אבותיך, משמעו לשלם מחיר כבד. ההתנהגות שלו בהתחלה, כן, לא צריך להיות פסיכולוג גדול כדי להבין למה הוא מתואר כזללן וקנאי לצדק שלו. מדובר שוב על ילד שגדל כפליט נרדף עם מצוקה של מזון, ודי ברור לנו שהוא מנסה לפצות את עצמו, ואולי גם ההורים שלו משתפים פעולה, כי אמא שלו לא נראה שמגבילה אותו, לא אכפת לה, היא ממשיכה להוציא לחם והוא ממשיך לזלול. אבא שלו, אגב, שימו לב, הוא לא אומר אמירה חינוכית, הוא לא אומר זה לא ראוי, או ככה לא מתנהגים, או זה נוגד את חוקי התורה, אבא אומר להם, תבקשו שיעשה לי טובה, כן, בשבילי, שיוריד לכם את החמורים. אז נראה שההורים מנסים לפצות או לגונן, אחרי שנות סבל מאוד גדולות שנגרמו בגללם, כן, בגלל האמונות שלהם, בגלל הפעולות שלהם, הוא סבל כל כך, ונראה שהם מנסים קצת לפצות אותו. היכולות הפיזיות שלו והדרישה לצדק, וגם כנראה הצורך במשכורת נאה כדי לקנות כל כך הרבה אוכל כמו שהוא התרגל, זה כנראה מה שמוביל אותו אחר כך להתמנות למשרה שלטונית כזאת שתיתן לו בסיס מספיק טוב. ההתנהגות שלו, כמו שאמרנו, היא מראה איזה צורך בביטחון פיזי. ההורים, כמו שאמרנו, אם אנחנו מנסים למצוא פה איזו עמדה חינוכית, זאת עמדה שמאוד מאוד מרפה מהילד, היא אולי מתבטאת אפילו במה שרשב"י אומר לחמרים, מי שברא אותו ברא מזונו, כן, תפיסה כמעט פטליסטית, כן, אנחנו לא צריכים לנקוט פעולה, פעולות כולן מנוהלות על ידי האל, וזו תפיסה חינוכית שניתן למצוא גם היום דומות לה, כן, אפשר לקרוא לזה חינוך טבעי או כל מיני דרכים. יכול להיות אגב שהיבטים מסוימים של החינוך הזה עובדים כשאנחנו נמצאים בסביבה אידיאלית, אבל אנחנו פה לא בסביבה אידיאלית, אנחנו במקום שיש בו הרבה מאוד מצוקה בגלל השלטונות, וברור לנו שזה לא עובד, כי הבן מגיע לקוטב הכי רחוק שיכול מאבא שלו. אז בצד אחד ראינו את הקוטב ההורי הזה המאוד מחבק ומגונן, אבל לא מנסה בכלל לחנך, ובצד השני אנחנו רואים את הקיצוניות של זה, כן, רבי יהושע בן קורחה, שהוא פשוט תוקף. אתה חומץ בן יין, אתה תעזוב את זה, לך מפה, שום הקשבה, שום דיאלוג, כן, ההיבט החינוכי השני, הצד הקיצוני האחר, הסמכותני, הזה שבכלל לא תוהה ולא מתעניין במה הנער מעוניין, זקוק לו, אלא פשוט כופה עליו את הדעות שלו. הדיאלוג הזה נגמר בדברים של רבי יהושע בן קורחה, מה שבדרך כלל מבהיר שהמספר חושב שהוא צודק, או
העמדה שלו יותר צודקת. מה שברור הוא, לא ברור בעצם, אנחנו לא יודעים איך רבי אלעזר מגיב לזה. אנחנו רק יודעים אחרי זה שהוא הולך לחם שלו, אנחנו יודעים שאחרי הביקור אצל החם, הוא לוקח משרה אחרת שהיא אולי פחות רעה או מתנכלת ליהודים. אנחנו לא יודעים באמת איך השפיע עליו המפגש הזה. החם, גם הוא מציג לנו בעצם עמדה חינוכית. מצד אחד הוא, כמו ההורים, נותן מזון בלי גבול. מצד שני הוא כן מנסה להחזיר את האיש הצעיר הזה לתלם. אבל הוא נוקט בשיטה אחרת, הוא לא תוקף אותו, למרות שמחסן היין שלו הולך ומתרוקן במהירות, הוא לא תוקף אותו, אלא פונה אליו בעדינות ואומר לו, אולי שמעת מאבא שלך משהו. בתפיסות של היום אולי היינו קוראים לזה העצמה, כן? הוא אומר לו, אני כמו תלמיד לידך, כי אתה שמעת מאבא שלך הלכה ואני אשמח לשמוע ממך את ההלכה. אבל שוב, כמובן שזה יפה מבחינת הגישה, אבל מאחורי זה מסתתר רצון בעצם להציב גבול. הוא רוצה לעצור את רבי אלעזר, הוא רוצה להכניס את רבי אלעזר לתוך המערכת של החוקים והכללים המקובלת עליו, כן, מערכת החוקים הכללית, העקרונית, אוניברסלית, היא לא כוללת לכל העולם, אבל היא זהה לכל האנשים שמקבלים על עצמם את המסורת היהודית. כן, הוא שואל אותו על שיעור של כוס. השיעורים והמידות של מזונות ומשקאות הם עולם שלם בהלכה היהודית, והוא מכוון לשם. רבי אלעזר לא נופל בפח, הוא מבין בדיוק לאן זה הולך, והוא נותן את התשובה. מצד אחד אני יודע, הוא אומר לו, אני מכיר את הכללים, אבל אז הוא אומר לו בעצם, אבל הכללים האלה לא פוגעים במה שהם אומרים לפגוע, או לא יכולים להיות מופעלים בכל סיטואציה. מכיוון שבכל סיטואציה יש היבטים אינדיבידואליים, והוא חושף אותם. הכוס שלך קטנה, היין שלך מצוין, הבטן שלי גדולה. זאת אומרת, הוא אומר לו, תראה, יש כללים, כל הכבוד, אבל יש היבטים אינדיבידואליים. ובשלב הבא הוא שואל שאלות על התורה. אבל כמו שאנחנו רואים אחר כך, הוא לא חוזר לדרכי אבותיו. זאת אומרת, יש תחושה שהדיאלוג עם החם מתחיל להניע משהו, מייצר איזושהי תנועה ראשונית של שינוי. בכל זאת, הפנייה המכבדת, ההקשבה, מובילה את רבי אלעזר לפנות אליו בשאלות, ואולי יוצרת איזשהו שינוי מסוים. השאלות, כמו שאמרנו, עוסקות בסיפור יציאת בני ישראל ממצרים, שבעצם לא חשופים לפגעים הרגילים של הטבע והעולם. מה כל כך מטריד אותו? הוא שואל 5 שאלות על אותו חצי פסוק מסכן. שוב, די ברור שמה שמטריד אותו בפסוק הזה הוא פשוט הניסיון האישי שלו. הרי הגוף שלו העלה חלודות, זאת אומרת, כמו בני ישראל שיצאו לגלות, ואחרי זה לנדודים ארוכים וקשים, ושוב, כתוב שם בפסוקים למען ענותך, ליסרק, כן, זאת אומרת, בני ישראל יוסרו ועונו, והוא יודע שמי שיוסר ועונה, ושעה שם הרבה זמן, הבגדים שלו בלים, והם מסריחים, והם לא גדלים עליך, ממש רואים את השאלה, הוא אומר, הם לא היו גדלים, זאת אומרת, אני התחלתי כאיש צעיר את השהייה במערה, אבל 13 שנים גדלתי, כנראה די הרבה, כי קרסו רחבה, והריח של הזיעה, שהוא מודע לו שאמור להיות, זאת אומרת, פשוט אפשר לראות כאן את התיאורים של מי שהתחבא במשך 13 שנים במערות. זה בדיוק החוויה האישית שלו, ומתוך החוויה האישית שלו הוא מנסה להבין את הפסוקים. החם עונה לו ככל יכולתו, הוא מספק לו תשובות מכל מיני סוגים, כן, מעולם הטבע, מעולם התרבות, כן, המינטון, החילזון, דרשת פסוקים. הוא נותן לו את כל הארסנל התורני שיש לו. רבי אלעזר ממשיך לשאול, אבל שוב, גם כאן התשובה האחרונה היא של החם, ואנחנו שוב לא יודעים באמת איך החומר הזה מחלחל אצל רבי אלעזר. החם בעצם חוזר ואומר לו, תשמע, אתה שבוי כל כולך בקונספציה של הטבע ושל הסכנות של הטבע, ואני אומר לך, יש אפשרות אחרת. ישנם היבטים אחרים בחיים שהם אולי יותר חשובים מההיבט הטבעי. ושוב, כמו בסיפור הקודם, אנחנו עדיין רואים אדם, את רבי אלעזר, כן, שמאוד מאוד עסוק בצרכים הבסיסיים הקיומיים שלו, או אם נרצה להשתמש במושגים שלנו מהיום, נשתמש במושגים של הפסיכולוג אברהם מאסלו. אני מניח שרובנו מכירים את פירמידת הצרכים שלו, כן, אברהם מאסלו הוא אחד מהמייסדים של הפסיכולוגיה ההומניסטית.
אומר שיש לנו הרבה סוגים של מוטיבציות, והוא בונה אותם כמו פירמידה. בתשתית הפירמידה נמצאים הצרכים הפיזיולוגיים, כן, הצורך באוכל, ואלה צרכים, כך הוא מגדיר אותם, הומאוסטטיים. זאת אומרת, צרכים שיש חסר ואנחנו משלימים אותו, וברגע שהשלמנו אותו נגמר הסיפור, ואז אנחנו בעצם כשהשלמנו את החסר בדרגה הזאת יכולים לעלות לדרגה הבאה, עד לטופ של הפירמידה שהוא בעצם ערכים, מימוש עצמי, וגם כמובן דאגה לאחרים. הטענה המרכזית של מאסלו היא שכל עוד לא השלמנו את הבסיסים לא נוכל להגיע למימוש העצמי, ולכן הוא אומר מעט מאוד האנשים שיכולים להגיע לרמת המימוש העצמי. תיאוריה מוכרת, משתמשים בה הרבה מאוד שמנסים להבין מוטיבציות של אנשים, כן, אומרים אנשים לא יפעלו אפילו במקומות עבודה, כן, כל עוד לא יסופקו להם הצרכים הבסיסיים. התפיסה הזאת לא תוקפה במחקרים וגם יש עליה הרבה ביקורת, ובעצם אני חושב שגם הסיפור שלנו מציע איזה סוג של אלטרנטיבה, אבל ודאי שזה הסיפור של רבי אלעזר. מה שברור הוא שההומאוסטזיס לא עובד, כן, הוא רעב אינסופי. זאת אומרת, הצד הפיזיולוגי שלו לא מקבל, לא בא לידי סיפוקו, הוא מפנה אותו בעצם להמשיך אל השלב הבא. עכשיו אנחנו עוברים לאליהו, כן, השלב שמצליח, ואליהו מוכר מהנבואה של אחרון הנביאים, מלאכי, הנבואה שחותמת בעצם את ספר מלאכי, היא, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא, לפני בוא יום אדוני הגדול והנורא, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם, ואליהו מתפקד כאן בדיוק בתפקיד הזה, הוא משיב את הבנים אל האבות, הוא מחבר בין הבנים לאבות, אבל הוא משתמש בעצם בפדגוגיה. מה הוא עושה? בהתחלה הוא בעצם מתיש את האיש הצעיר, כן, ערים, בקעות, דרדרים, קוצים, הוא לוקח אותו אל קצה גבולות הפיזיולוגיה שלו, הוא מראה לו שהוא לא יכול להגיע לקצה העולם, כן, זאת אומרת, יש גבול ליכולת הפיזיולוגית, הגוף הפיזי לא לעולם יחזיק מעמד למול הטבע, ואז כשהאיש הצעיר כבר מרגיש בחיסרון שלו ובצורך, הוא פונה אליו ואומר לו, אולי אתה רוצה אלטרנטיבה. הוא אומר לו כן, והוא אומר לו בוא אני אלמד אותך את האומנות של אבותיך, ממש הוא אומר לו את המקצוע של אבותיך, אני אציע לך אותו. קודם כל התיאורים האלה של העלייה, ערים, בקעות, מאוד דומים לתיאורים בדברים ח', שוב תוכלו להסתכל אחר כך, של ארץ שיש בה עיינות ותהומות, יוצאים בבקעה ובהר, זאת אומרת הוא עושה לו מין יציאת מצרים כזאת משלו, הוא ממש נותן לו לחוות את החוויה הזו של יציאת מצרים, הוא גם מעביר אותו בשדות קוצים ושדות דרדרים, והצורך הזה בכפילות של קוץ ודרדר, די בוודאות שולחת אותנו כמובן לקללת אדם הראשון, שארורה האדמה וקוץ ודרדר תצמיח לך. ונראה ששוב בסאבטקסט אליהו מתעסק באותם דברים שהחם ניסה לדבר עליהם, בעצם בתפיסה שהכאב והקושי של הקיום הם קשורים לחטא. זאת אומרת, הם לא העובדה הבסיסית של העולם, אלא שיש עובדה יותר חשובה, ושם זו היה הקשבה להנחיה האלוהית, כאן זה יהיה כמובן האחיזה באומנות אבותיך. איזשהו היפוך בעצם של פירמידת הצרכים של מאסלו, היפוך שאומר, הערכים והרעיונות הם אלה שיתנו לך ביטחון, בעוד שהצד הפיזיולוגי לעולם לא תקבל בו ביטחון. כי אתה תמיד תרצה יותר ויותר, אם יש לך אוטו כזה אתה תרצה אוטו יותר גדול, ואם יש לך בית כזה אתה תרצה לבצר עוד יותר את הקירות שלו, ואם אתה תהיה בתפקיד מסוים תמיד תרצה להתקדם כדי להיות יותר בטוח. דווקא שם אין הומאוסטזיס, כן, לא תגיע לרוויה אף פעם. אני מציע לך אלטרנטיבה קיומית אחרת, וכאן הקיומי הוא כמובן לא במובן הפיזי, אלא קיומי במובן האקזיסטנציאלי, הרעיוני, וכאן אני חושב שבעצם הוא מציע לו משהו בסגנון של פסיכולוג הומניסטי ידוע אחר, ויקטור פרנקל, שמאוד ידוע מהספר שלו, האדם מחפש משמעות. פרנקל שהוא ניצול שואה, מסתכל בפרספקטיבה על מה שהוא עבר בשואה, והוא אומר הפוך לחלוטין ממאסלו, מאסלו אמנם בא אחריו ואפילו הכיר אותו, אבל הוא אומר כמעט הפוך. התנאים שהם היו בהם הם כמובן תנאים שעקרונית היו צריכים לזרוק אותם בתחתית של התחתית של פירמידת הצרכים של מאסלו, כן, כל הצדדים של הביטחון הפיזיולוגי נעדרים לחלוטין, ולמרות זאת, אומר פרנקל, מה שקבע את ההתנהגות של אנשים לא היה זה. מה שקבע את ההתנהגות שלהם בעצם היה אם הם האמינו במשהו, אם הייתה להם משמעות.
אם הם יכלו לתת משמעות ופשר לסבל, הם יכלו לשרוד את זה. שוב, אם אני מציב את מאסלו מול פרנקל, אני מציב פה בעצם שתי עמדות שאומרות הביטחון של האדם, או הצידוק לקיום בעולם, כל אחד מהם נותן קצה אחר. אחד אומר, זה קודם כל אנחנו בונים את זה. שוב, מאסלו מאמין בערכים ורעיונות, ושואף לשם, אומר שיש בנו רצון אמיתי ומוטיבציה, לכן הוא פסיכולוג הומניסטי, כן? אנחנו רוצים להגיע למקומות האלה, אבל הוא טוען שאי אפשר בלי לעבור את השלבים הקודמים. פרנקל אומר, הפוך, זה מתחיל מכאן. הביטחון בכלל מגיע מרעיונות, מפשר, מאמונה. ואחר כך, צריך לדאוג גם לצרכים הפיזיים, כן? הוא לא מזלזל בהם, הוא לא חושב שלא צריך לטפל בהם. אני חושב שזה מה שאליהו עושה, את הסוויץ' הזה. אבל הפדגוגיה של אליהו היא הדבר העוד יותר מעניין. כי מה אליהו עושה? אליהו מלמד אותו דרכו. אליהו מזהה באיזה אופן חווה התלמיד לעתיד, או מישהו מקווה שיהיה תלמיד שלו, את העולם. הוא מבין שהוא חווה אותו תמיד דרך הפיזיות, הוא חווה אותו דרך הכוח שלו, דרך האוכל שלו. והוא לוקח אותו לשם. הוא לוקח אותו לשם, הוא נותן לו להפגין את כל יכולותיו עד הקצה, ואליהו מחזיק מעמד, יש לו הרבה סבלנות, אני לא בטוח שזה היה כזה כיף, כן, לשבת על הכתפיים לאורך כל הדרך. ורק כשהוא מרגיש שמשהו מתערער, כן, כשרבי אלעזר אומר לו די, אז הוא מציע אלטרנטיבה. במילים אחרות, הוא ייצר או עזר לתלמיד שלו לזהות את הצורך שלו. ואז כשהוא מלמד ומחנך, הוא מציע מענה לצורך. יש כאן בעצם פדגוגיה, ושוב לדעתי זה אחד הכללים הפדגוגיים החשובים ביותר. כמעט בלתי אפשרי ללמד אנשים שלא מעוניינים ללמוד. והדרך ללמד אנשים היא שהם ירצו, זאת אומרת, יהיה להם חסר מסוים, מצוקה, כן, היא לא חייבת להיות מצוקה פיזית, היא לא חייבת להיות מצוקה נוראית, אבל יש משהו שמפריע להם, שחסר להם, ואם המורה הוא זה שיכול לעזור להם למצוא מענה, זה המקום שהם ירצו ללכת אליו. וכך אליהו פועל. הוא פועל גם בזיהוי של האינדיבידואל הספציפי העומד מולו, הוא מזהה את הצורך הספציפי, הוא מייצר מצוקה, או לפחות מבהיר או עוזר לחניך לזהות מהי המצוקה שלו, ואז החניך עצמו פנה אליו ואמר לו, אתה יכול ללמד אותי? הוא אומר לו כן. והחינוך הזה עובד. זו בעצם התפיסה החינוכית שמצליחה בסופו של דבר. בתוך הפסוקים שם, בפרק ח' בדברים, ישנו פסוק מאוד מפורסם, כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי אדוני יחיה האדם. ואני חושב שבעצם יש פה הדגמה של הפסוקים האלה. יכול להיות אגב שרבי שמעון בר יוחאי תופס את זה באופן מסוים, כן, מי שברא אותו ברא מזונו, הוא תופס את זה מילולית. אתם לא צריכים לרדוף אחרי לחם, זו אגב תפיסה של רשב"י שאנחנו מוצאים בעוד מקומות, אדם לא צריך לעמול ולטרוח בשביל המזון שלו, האל ידאג לדברים האלה, זו תפיסה כמעט פטליסטית, כן, אתם תאמינו, תדבקו באל, הוא ידאג לכם. אני חושב שאליהו ורבי אלעזר מציגים עמדה אחרת. הם לא מציגים עמדה שבה אם תלמד תורה אלוהים ידאג לאוכל שלך, כי אגב אליהו גם נותן לו מאכל ומשקה, וזה חשוב. כי יש צורך בצרכים גופניים, וצריך לדאוג לצרכים הגופניים, והם מסופקים. אבל השאלה מה נותן לי את הבסיס, השאלה מה נותן לי את הביטחון בחיים, השאלה מאיפה אני יוצא. האם אני יוצא מזה שקודם כל בואו נבסס את הצד החומרי, ואז אם יהיה זמן ונצליח נתפתח לכיוונים אחרים? או שאני אומר קודם כל אני צריך להתפתח ולזהות את עצמי ואת המשמעות שלי, ושוב היא עוברת דרך האינדיבידואל, בדיוק כמו שפרנקל טען, אי אפשר לתת משמעות מבחוץ, משמעות צריכה להיבנות על ידי האדם עצמו, ואז מתוך זה תזכה לביטחון, ששוב יכול להיות שהביטחון הפיזי לא יהיה מושלם. והראיה לזה אגב שאין בו זלזול בגוף, זה שבסופו של דבר ההוכחה הגדולה להצלחה של רבי אלעזר זה שגופו נשמר, כן, דווקא לא רוחו ונשמתו הנצחית הם הסיום של הסיפור, אלא דווקא גופו, הגוף שלו לא נפגע, כי גוף כזה, כן, שמוכוון על ידי הרעיונות והאמונות שלו, לפחות לפי הסיפור הזה, הוא גוף שבסופו של דבר לא נפגע מהעולם. אז הסיפור נסגר בסופו של דבר, בעצם כמו שהוא התחיל, כן, הוא התחיל באב ובן יחד במערה, והוא מסתיים באב ובן יחד במערה. זאת אומרת, יש פה הצלחה חינוכית מלאה. בסופו של דבר, כן, אם אמרנו שהחרדות והדאגות הם מה קורה לבנים של אבות מהסוג הזה, אז החרדות והדאגות אכן התממשו והתממשו בצורה הגרועה ביותר, אבל בסופו של דבר
הבן מתאחד עם האב, לא בזכות האב והחינוך שלו, אלא בזכות בעצם האופציה החינוכית, הפדגוגית, שאליהו לימד אותנו, שבעצם מציעה דרך חינוכית דווקא בעולם שבו יש תחרות, דווקא בעולם שבו הלהמשיך במסורת האבות נראית כמו הבחירה הלא טובה, הבחירה הקשה, הבחירה שמשלמים עליה מחיר מאוד גדול, אולי יש דרך להתמודד עם זה כזאת, כשמזהים את האינדיבידואל, את הצרכים שלו, כשלא כופים עליו עקרונות וערכים, כן, כמו החוקים שהחם חיפש, כאלה חוקים אוניברסליים, מזהים אותו, את המצוקה שלו, ומנסים לתת לו מענה כשהוא צריך אותו. חג שמח.